מה זה חרא הזה? פגשנו צרצר עם עוקץ, ולא יודעים מה הוא עושה, הוא מסתכל עלינו שעה. מה עושים? אנחנו באמצע האוטו. מה עושים? אנחנו באמצע האוטו. וההורים שלנו הם לא פה. הם לא פה. מה עושים? הם שושבים את הבית. מה זה הבולבול הזה? הוא הלך? איפה הוא? רק שלא תאפס פה על השמשה. אני בורח מהאוטו, אחי. ביי. מה עושים? לא יודע. מה עושים? אני תכף אתקשר לאבא. איפה הוא? מה עושים? מה עושים? מה עושים? מה עושים?